הגברים אל ההתעמלות הקונבנציונלית, אל פבריק גלזק על הטבעות. פבריק הוא מתעמל ותיק, מאוד חזק, הוא התחזק בשנים האחרונות. כן, התרגיל לטבעות מחולק בעצם לשני חלקים. החלק הראשון הוא תרגילים סטטיים בכוח, והחלק השני הם תרגילים בתנופה. הנה אנחנו רואים פה צלב לזווית. הוא לוחץ בכוח לעמידת ידיים. דורג אתמול במקום ה-12 מתוך 14 מתאמנים שהשתתפו בתחרות, ובין 27 בעצם די מבוגר. כן, די מבוגר, אבל מתאמן טוב, שעדיין שומר על כבודו בעולם ומקומו בעולם. טוב, ועל המקבילים ה...